כפי שראיתם, הציור המדבר יודע לדבר. הוא גם קצת מזכיר ציור. בכל מקרה, אז הציור המדבר, תגיד משהו. אני אוהב שוקולד! מי זה הנבול הזה? הציור מדבר, אני צריך להרוג אותו. מי הוא חושב שהוא מדבר עם אובמה? למה מה קרה? אני קופץ, אני מגניב. כפי שראיתם הציור הזה כבר מדבר. והוא גם מעצבן. ואני חושב שהציור המדבר זה הוא די מגניב, זה כמו שהוא אוהב אותי. הוא במבה! תני להיות אולר, מעצבן, אולר, אני אחתוך אותך, מה אני אולר? למה מי אתה? פיץ בום. כן, אולר, שלום? או, היי ציור טמבל, מה אתה צריך? אני לא טמבל! כן, אתה כן. באסה. בכל מקרה, אני צריך הגנה! אני אשמור עליך! כן, שלום. אתה תקשיב לי ותקשיב לי טוב. מה קרה לקול שלך? התעסקת עם חבר שלי. אתה לעולם לא תעצור אותי. ביי. הוא ניתקה הזה. שלום, אני אובמה, ושמעתי שאתה רוצה לראות אותי. עכשיו ראית אותי. ייי! גם אני ראיתי ונפגשתי עם אובמה. תצאו לכם מגניבי עולם. ייי! עכשיו הציור הזה בטוח ונופל לו. עכשיו אני בטוח, לנצח. רגע, יש לי שיחת טלפון. אתה תהיה חבר שלי, או שילך עליך?